שאלנו מי הוא שנמצא בתורה ונקרא ביקורים. התשובה היא בסליחות ליום רביעי של עשרת ימי תשובה, כתוב תנה ביקורים למאה חננתו. היינו שכשהיה אברהם אבינו בן מאה, הקדוש ברוך הוא נתן לו את יצחק, ומכאן שיצחק נקרא ביקורים. תנה ביקורים, נתת לאדם בן מאה את היצחק אבינו, נתת לאברהם, אז יצחק נקרא ביקורים, וזו התשובה לשאלתנו.